היום זה פורים קטן של תטווה, למרות שהרמה מביא שגם בני מוקפים גם כן עושים פורים רק בקטן, רק בי"ד, אבל אליה רבה השיג כבר על דברי הרמה בזה, וגם בני המוקפים צריכים לעשות בי"ד פורים, בתטווה פורים. למרות שגם זה לא נפסק, ורבנו פרץ פוסק שצריך לעשות פורים, אבל הרמה אומר, כמו שאומר שם, שצריך לעשות קצת, בכל זאת, סעודות ומשתה, אפילו שלא ממש עושים סעודה ומשתה לגמרי. בן הפרץ אומר שאמרו, אין בין אדר ראשון לאדר שני, אלא משלוח מנות ומתנות לאביונים, אבל משתה ושמחה. לא נאמר, כך הוא מדייק. חולקים עליו. לא שמעתי. שמעת דבר כזה? מה? באמת? נחמד. אז אנחנו נלמד על המגילה לפחות. נדרוש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כתוב כל האומר פסוק בזמנו מביא טובה לעולם. אז אכן יש לנו את העניין הזה הגדול של המגילה. ויהי בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. אומר המדרש רבה, רבי יהודה אמר אחשוורוש שהרג את אשתו מפני אוהבו. הוא אחשוורוש שהרג את אוהבו מפני אשתו. ככה אומר גם כן בתרגום. ועל פי זה מובן ההמשך המגילה, ונהפוך הוא. מה זה ההוא? ההוא אחשוורוש. המן הרג את ושתי בגללו, עכשיו הוא מתהפך ונהפוך הוא. עכשיו הוא הורג את אוהבו מפני אשתו. מי זה? אותו אחד, המן. המן כאן נעשה הפכים. הוא גרם לוושתי למות, ואסתר גרמה לא למות. היה כאן מאבקי כוחות, מי יותר חשוב, האישה או החבר? כן, אחר כך הגמרא דורשת, כן, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 7:20 יום מהמדינה. יש לנו, אומרים בשם הגאון מווילנה, שנקו לעלמא הודו וכוש סמוכים זה לזה. אז מה נחלקו רבו שמואל? אלא מה הם נחלקו? האם מסתכלים בעיגול מהודו ועד כוש, כל העולם כולו מקצה לקצה, או כשם שהם סמוכים במהלך אחד על השני, ככה מהלך על כל העולם כולו. כן? ולכאורה, מה זה כוש? אפריקה. וכי אפריקה זה סמוך להודו? מה הדרשה הזאת שהגאון מווילנה, וגם הגמרא אומרת, כשם שהודו וכוש סמוכים זה לזה, ככה שאלה. אז מה זה? אז באמת, במעם לועז אומר שכוש זה סין. וכך הוא בתרגום ראשון, שזה במערב להודו, שזה סין. וזה מה שהגמרא אומרת, שגבי הדדי אבוקיימי, אז זה מסתדר. ככה מפרשים, שכוש פה זה לא כוש כמו שאתה יודע שזה אפריקה. מה? כן, ככה אומר התרגום, ככה, כל הפירושים ככה מתאחדים. שכנים. כמו ששלט, זה הגמרא דורשת. כמו ששלט. לא חוכמה לשלוט על כל העולם ואתה לא שולט על אף אחד, כל אחד עושה מה בא לו. אלא חוכמה כאן, כמו שהודו וכוש סמוכים זה לזה, והוא שלט עליהם, ככה שלט על כל העולם כולו. זה שליטה מלאה, לא סתם הייתה לו כאן איזה, מה שאומרים, שם בעלמה. נכון, הוא המשך שלו, מה פירוש? הוא המשך שלו. הוא היורש שלו, הוא הדור שלישי שלו, בלשצר, והוא, הוא ירש את נבוכדנצר, שלוט על כל העולם כולו. כן? במאמרי החסידות דורשים את זה בכל זאת על העניין של כוש כפשוטו, שזה אפריקאים. אומר, ההודים הם אנשים מאוד רגועים, נוחים ורגועים. הודים. עוד עם אנשים מאוד שקטים. מה?
מאוד שקטים. שקטים. והאפריקאים, הקושים, הם ההפכים בדיוק, כן? אנשים פראי אדם. ללמד אותך שכולם קיבלו מלכותו של אחשוורוש, מהודו ועד כוש. בין האנשים הכי הבריונים בעולם, שזה הקושים, לבין האנשים הכי נוחים ורגועים בעולם, שזה ההודים, קיבלו את מלכותו. כן? 27 ומאה מדינה. חז"ל אומרים במדרש שהיה מלך אחשוורוש 100 מדינות על היבשה ו-27 על הים. והגאון מווילנה דורש את זה ואומר שהדבר נרמז בפסוק, וישים המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים. מס, גימטריה, 100. זה רומז שהיה לו 100 מדינות על הארץ, ויהיה הים, גימטריה, 27. זה מה שהיה לו על הים. המהרש"א כותב חידוש גדול, שרק בזמן שאסתר הייתה, היה לו את השלטון על 127 מדינות. אבל, כמו שהגמרא דורשת, מה ראתה אסתר למלוך על 127 מדינות? אבל בזמן שהייתה ושתי, לא. קשה מאוד לומר את זה. כמו שיש ספר תוקף הנס, מברד אומר, הגמרא אומרת, אם עלי גרות ראשונות, לא ישתר מסונם שישרדו פליט. מפורש רואים שגם באגרות ראשונות, שזה היה בזמן ושתי, גם כן היה את העניין הזה של מלך על 127 מדינות. איך שיהיה. אומר, כשבת המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה. ידוע השאלה, מה היה צריך, מה אחשוורוש הגיע לשושן אשר בפרס, מקומו צריך להיות בבבל, בהמשך לנבוכדנצר, באזור שמה. ו... כתב בתרגום שני שרצה אחשוורוש יבנו לו כיסא ככיסו של שלמה המלך, וכשמצאו אומנים המיוחדים לכך הם היו בשושן ובנו אותו שם. אחר כך רצו להביא אותו לבבל, אי אפשר היה להביא לו את זה, לכן העתיק את הארמון שלו ובנה ארמון בפרס בשביל הכיסא. כן, אבל זה טעם גשמי. אבל מה האמת יותר? מה כוונת הקדוש ברוך הוא בדבר הזה? כדי שהארמון יהיה בסמיכות למרדכי ואסתר ששירו בפרס, כדי שיתקרבו וכל העסק יהיה מוכן לנס. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים, 80 ומעט יום. חז"ל אומרים, 1,080 אוצרות היו לו לנבוכדנצר, וטמן אותם איפה? בנהר פרת. וגילה הקדוש ברוך הוא לכורש הראשון את המטמון בשביל שפקד לבנות את הבית וקיבל את זה. אחר כך הוא הפסיק את העבודה בגלל המן שכתרג עליהם, ואת העושר הגדול הזה קיבל אחשוורוש בירושה. ואת זה מה שהראה לאנשים, להראה אותם את עושר כבוד מלכותו. שוב הגאון מווילנה פה אומר לנו דבר נפלא. אומר בקוד שמוני, אומר שכל יום הראה להם 6 אוצרות. כמה אוצרות כל יום היה מעלה להם, הראה להם? בדיוק 6. אומר הגאון מווילנה, איך החישוב? אומר, למה 6? כי כתוב, עושר כבוד מלכותו, יקר תפארת גדולתו. 6 דרגות, 6 רמות. אומר, אם אתה לוקח 6, כמה ימים היה משתה? 180 יום. 180 כפול 6, הרי בדיוק 1,080 אוצרות, הרי הדברים מדוקדקים, כן? עוד יש לנו, שמעתי מהרב אדיר אמרוצי, הוא כתב את זה ביתד המאיר, אדר ב' תשע"ו. הוא אומר שזה כנגד אוצרות של המקדש, שכמה כלים היו בבית המקדש, כתוב בעזרה, 5,400 כלים היה במקדש. כל יום יראה להם 6. וסתם אוצר זה 5 כלים, כמו שכתוב בגמרא במסכת שבת בדף קכ"ו, מפנים את בית האוצר. אומר מגמרא, אומרת, מה זה אוצר? 5 חביות, 5 כלים. יוצא שכל אוצר זה 5, ו6 אוצרות תוארה. אז כל אוצר יש שם 5 כלים, אז 5 כלים כפול 6 זה 30, נכון? נכון? אז יוצא שהוא יראה להם כל יום 30 כלים. לחלק את זה עכשיו ל-5,400, חלק אותם ל-30, זה בדיוק גם כן 180 יום. בסדר?
זה יוצא גם כן חישובים מדויקים למה היה צריך בדיוק 180 יום. והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים. בחזון עובדיה אומר חידוש גדול, שהכלים מכלים שונים זה רומז לכלי זמר. כי הם לא נזכרו פה, כינורות ונבלים של בית המקדש. כדרך שהמלאכים עושים כלי זמר לקרואים למשתה שהם עושים. ורמז לדבר שונים בגימטריה על כלי זמר. ככה הוא כותב. אבל המפרשים באמת דנים בזה בעריכות, למה לא הוזכר ולמה לא היה כלי זמר בסעודה שם. המהר"ל עומד על זה ויש לזה כמה סיבות. אז הוא אומר, חז"ל אומרים שהיה שם גם אכילה וגם שתייה, נכון? כי כאן בפסוק כתוב רק אוכל, לא כתוב שתייה. מה כתוב? עוד הפעם. כאן הוזכר רק שתייה, ולא הוזכר אכילה. והיה להם אוכל גם, זה לא רק סעודה שמשקאות הייתה. ולמה? כי הגמרא אומרת, כדת, השתייה כדת, אין אונס, כדת של תורה, אכילה מרובה של שתייה. הקורבנות יותר מהנסחים. אז גם הוא היה נותן להם לאכול יותר מהשתייה. אז למה מזכירים רק את השתייה ולא מזכירים את האכילה? אלא אומר המהר"ל, הוא מזכיר, הפסוק מזכיר רק דברים שהיה בזה תורח גדול להכין אותו. ובשתייה היה תורח גדול, כמו שהגמרא במגילה דף י"ב דורשת, ויין מלכות רב אמריו, מלמד שכל אחד ואחד השקעו יין שגדול ממנו בשנים. ואותו דבר הכנת המיטות. המיטות היו גם כן מיוחדים, והיה בהם כמו כשתוב חור, כרפס ותכלת. היה בזה מעלה גדולה של ההכנה, היה טרחה גדולה בהכנת הדברים, מזכירים את זה. מה שאין כן, בדבר שאין בזה טרחה גדולה, כמו אוכל, לא הזכירו את זה, אבל ודאי שהיה שם אוכל. אומר המהר"ל, הוא הדין שהיה שם שירים. והשירים גם כן, זה לא צריך הכנה גדולה. מביאים כמה טופים, דופקים, הכל בסדר, זה לא איזה הכנה מיוחדת. ולכן לא הזכירו את הדבר הזה. וכך כתב לבאר גם כן המהר"ם שיף. בסוף מסכת חולין. אומר שוודאי שהיו שם כלי נגינה בסעודה הזאת. ולא צריך לאומרו כמו שלא פירש סוגי המאכלים. ככה רמז בקצרה לדבר הזה. עכשיו, המהר"ם שיף אומר תירוץ אחר יפה. אומר כל המטרה של המן ואחשוורוש היו בעצה אחת לעשות את הסעודה הזאת. אנחנו לא יודעים את זה, אבל המן מעמד מאחורי היועץ שצריך לעשות סעודות. למה? כדי להחטיא את עם ישראל. כל המסיבות האלה, 180 יום בכל העולם כולו, זה לא סתם. זה בשביל להחטיא כמה קומץ יהודים. למה? כך אומר המדרש רבה בפרק ז' פסוק י"ב. כדי להחטיא אותם בגילוי עריות, כדי למנוע מהם שלא יהיה להם את הגאולה. הרי הגמרא דורשת שהם ישבו וחישבו, למה עשו מסיבה? הגיע 70 שנה ולא נגאלו, נכון? ועשו חישוב, טעו בחישוב, הגמרא מסבירה למה הם טעו, אבל הם פחדו שלא יגאלו ישראל, לכן אמרו צריך להחטיא אותם בעריות, שזה ככה ימנע אותם מלהיגאל. כל המסיבות האלה זה היה בשביל להחטיא אותם בעריות. וככה היה בפועל שהם חטאו שמה. שעל ידי השתייה באו לידי עבירה ועל ידי זה התחייבו כליה. וזה הפירוש, השתייה כדת אין אונס. רצה אחשוורוש שהם יבואו לסעודה מרצונם כדי להעבירם על דתם. אם היה מביא אותם בכפייה, הם לא היו משוחררים, לא היו שותים ולא היו מגיעים לידי עבירה. הוא רצה לעשות להם את זה בצורה כזאת, כן? אז אומר, אם היה עושה להם שירים, היהודים לא היו מגיעים. למה? כי כתוב לנו בפסוק בישעיה, בשיר לא ישתו יין. הגמרא במסכת סוטה דף ממחת אומרת, מי שבת לה סנהדרין, בטל השיר בבית המשתאות שנאמר בשיר לא ישתו יין. צריך לומר שהפסוק הזה נאמר בישעיה, שבבית ראשון זה גם היה, שבזמן החורבן אסור לשתות יין יחד עם שירים. אז אם היה שם אנטיזמורת, הם לא היו שותים. והיות שכל המטרה של הסעודה להחטיא את ישראל בשתייה. לכן, זה פסוק משעיה. מה היה? לא שומע.
אמרתי שתי פירושים, די, תשכח את הפירוש הראשון. פירושים סותרים, פירושים סותרים. לפי הפירוש הראשון, אומר המהר"ל, פשוט שהיה. וגם הרמשיף, מהרמשיף מתייץ תירוץ שני, שהוא לא הביא בכוונה כדי להחטיא את ישראל. אם היה שמה, לכן לכל אחד נתן כעניין של מדינתו, שירצה לבוא והרגיש טוב והשקיע בשתייה הרבה, בשביל שיחטאו. עוד אומר מהרמשיף, שאי אפשר היה להביא כלי נגינה, שהרי לכל אחד ואחד הוא הביא כמו בני מדינתו, יין לפי מה שכל אחד מהמדינה שלו, וגם אוכל אתה מביא לכל אחד מהסוג מה שהוא רוצה, בוחרי אוכל אשפלו וכל אחד אוכל את האוכל שלו, אבל נגינה זה בעייתי. מה בעייתי? אשכנזים יש להם תזמורת רועשת, הספרדים תזמורת מרירה יותר. איך באמצע מי ישמע? באוזן אחת תשמע את הניגון ההוא, אוזן השנייה. זה בלגן אחד שלם, אי אפשר יחד. הניגון צריך להיות אחיד. לכן אי אפשר שיהיה אחדות בעניין הנגינה. לכן אמר, כאן הסעודה הזאת הייתה עניין של אחדות. לכן ביטל להם את הנגינה כדי שאדם לא ירגיש לו נוח שהוא שומע שירים שהוא לא אוהב אותם, צורמים לו באוזניים, יקום וילך משם, יעצבנו אותו. הוא אומר, לא עשה תזמורת, כדי שאנשים יהיו רגועים וכולם יהיו מבסוטים. זה פירוש שלישי של אמר רמשיף. כן? עוד כותב עכשיו בספר מנות הלוי. של הרב אלקבץ, זה אחד הספרים היסודיים ביותר שיש לנו, אפילו בהלכה היום מוזכר את הפירושים שלו על המגילה. הוא אומר, שמעתי שהטעם לא הוזכר כלזמר, שבאמת הם לא היו כלם. למה? הוא אומר, כי יש בני אדם שעל ידי השירה מתבטלים חושיהם, וישכחו לגמרי ממאכלי הסעודה, ואחר כך אי אפשר להחטיא אותם יותר. והיות שכל המטרה של הסעודה היה כדי להחטיא את עם ישראל, לכן שלא ייווצר מישהו שלא ישתה או משהו כזה, לא הסכימו להביא שם ניגונים, כי הניגון היה מביא אותם הפך מהמטרה שכל הסעודה זה להחטיא אותם. בספרי החסידות אומרים שהיות שכל המטרה של הסעודה היה להחטיא את ישראל, אבל השם טוב הקדוש אומר שהיכל הנגינה סמוך להיכל התשובה. הרעבד כותב בסוף הלכות תשובה, על הפסוק, באהבתה תשגה תמיד. מה זה שיגיון לדוד? שיר, מלשון זמר. על ידי זה שאדם מזמר לבורא עולם, מגיע לאהבה לבורא עולם. ועוד, יש לנו בעל התניא מדבר בזה יפה, בלקוטי תורה, שהלוויים היו שרים על הדוכן. בשעה שאדם היה מביא קורבן, היו הלוויים באים ו... שרים את השיר על הדוכן. אומר מה עניינו? אומר הלוויים היו בקו הגבורה, והשירים שלהם היו גם כן בקו המרירות ובקו הגבורה. זה היה השירים בבית המקדש, כמו שידוע מרב ארמל בז שככה אמר. ולכן בן אדם שהיה חוטא, אז הוא מקבל כנס, אתה יודע, עשה חילל שבת, אומרים לו, תביא שור קורבן, 500 שקל רופורט, שכך, תקנה, שור תביא, כמה עולה שור? 1,500, 3,000, לא יודע כמה. משלם כנס, כפרת עוונות, כיפשוט, עוזר, אבל הוא לא חוזר בתשובה. מה עושים לו כדי להחזיר אותו בתשובה? אמרו לו, אדוני, אתה לא יכול ללכת לעסקים שלך, אתה צריך להישאר פה עד שיגמר השיר. עושים לו שיר, ניגון. בשיר הזה הם היו לוקחים אותו, מתחילים לעלות אותו, לזכך אותו, ולהכניס אותו למצב רוחני, ואז ככה הוא היה חוזר בתשובה. וזה היה העניין של הניגונים, וילבו עליך וישרתוך להחזיר בתשובה את האנשים בצורה כזאת. וידוע שיש את הניגון של רבי מיכל מזלצ'וב, של התלמיד החשוב של הבעל שם טוב, שזה גורם לתשובה. עצם הניגון עצמו גורם לתשובה. ועל אחת כמה וכמה, לכן זה אולי אתה מה שכתוב באותיות רבי עקיבא. הבוחר בשירי זמרה. אמר הקדוש ברוך הוא, אמר, לא בראתי את עולמי, אלא רק לשירה, כן? ויש לזה רמז שהמילוי של שירה וזמרה, גימטריה 385. פעם היה פה מישהו עושה גימטריות. כן. הרב, מישהו שמע מוזיקה וחזר
מה? בטח שזה עוזר, זה קרוב לך לתשובה. מה השאלה שמוזיקה זה עושה הרבה? יש מהמערש מלובביץ' שתפילה בלי נגינה, היא לא עולה למעלה. היא לא מעוררת לך את הלב. למה אנחנו כל התפילות שלנו מלא ניגונים וזה, מה אתה סתם שר? זה הכל רגש. ובעיקר גם בימים נוראים, זה לא חוכמה חזן שיודע לנגן יפה. אלא כמו שכותב בחמדת ימים, הרעיון של הנגינה זה הרגש שבדבר. אם יש לך חזן שיודע לעורר רגשות, זה המעלה. יכול להיות שהוא יודע לנגן פחות מהשני, אבל יש לו רגש. חזן שיש לו רגש, זה המעלה הכי גדולה שיכולה להיות. זה הטיפ שבדבר. אז אם אתה מתפלל תפילה עם ניגון ועם רגש, איזה מעלה גדולה יש בדבר הזה? לכן, בפרט, שהם היו סמוך ונראה לחורבן בית המקדש, נכון? תתארו לכם, סך הכל היה 70 שנה. מה זה 70 שנה? כמו להבדיל, כן, ממש, הגלות הזאת האחרונה של קום המדינה. מה זה קום המדינה? אנשים יכולים לספר לך מה היה סבא שלו, היה שם אבא של סבא שלו, מה כבר יכול להיות, איזה הצעדות עשו פה, איזה ניגונים, כאילו, מה זה? זה דבר, מה זה 70 שנה? זה כלום. עם ישראל 70 שנה מהחורבן ידעו את כל השירים שהיה בבית המקדש, שיר שהלווים היו עומדים על הדוכן, הכל נשתמר. אם היו מביאים להם ניגונים שמה, איפה, אצל ההש וראש, כל אחד לפי בני מדינתו, היה צריך להביא ליהודים ניגינות של בית המקדש, זה מה שחסר לו, היה מעורר אותם בתשובה, וזה הפך ממטרת הסעודה, לכן הוציא קורוז ואמר, מנגין ניגונים אין פה. עד היום, יש לו, יש לי את השירים שלו. אז כשהוא מגיע למקום של חילונים, הוא שר את שירי הרגש, הוא אומר, זה משפיע יותר מדברי תורה. וכשהוא אומר להם דברי תורה, הוא מברך ברכות התורה כדי להוציא אותם. עוד פעם מברך? כן, בשבילה, להוציא אותם מדברי. טוב. בסדר. טוב. אז זהו, זה העניין של שלא מחלוקת את כל הפרטים הבאנו, מה העניין של הניגונים, אם היה או לא היה. עוד יש לנו פה, והשקות בכלי זהב, וכלים וכלים שונים, ויהן מלכות רב כי יד המלך. הגמרא דורשת במסכת מגילה, דף י"ב, כלים וכלים שונים הם כלי המקדש. כן? זאת אומרת, אומרת הגמרא, כלים משונים מבעלה. אמרה ויצא בת קול ואמרה להם ראשונים קלו מפני כלים ואתם שונים בהם וזה מה הקשר לכאורה בין הדברים, בין הפסוק תחשבו טוב ויהן מלכות רב כי עם המלך והשקוט בכלי זהב כלים מכלים שונים, כלים משונים ואתם שונים בהם ויהן מלכות רב כי על דם מלך מה הקשר? אלא כמה בירועים יש בזה? יש ביור אחד שראינו בלשצר שהוא השתמש בכלי המקדש, עשה מסיבה, הוא, כמו שהגמרא אומרת, שגם הוא חישב את הקץ של ה-70 שנה וטעה, גם הוא טעה הראשונה שטעה, ולכן השתמש בכלי המקדש, אמר יותר אין גאולה לעם ישראל. ואז יצאה פיסת יד וכתבה, נכון? ונהרג, על ידי זה הוא קיבל עונש ונהרג. אז זה גם הפסוק כאן אומר, אומר ראשונים קלו מפני כלים. מה פירוש ראשונים קלו מפני כלים? זה דניאל שהוא נהרג בגלל שהוא השתמש בכלים האלה. ואתם שונים בהם? למה אתה? אלא הגמרא אומרת, אז מה העונש אחשוורוש קיבל? איך הוא משתמש בכלי המקדש והוא לא קורא לו פורענות? הגמרא אומרת, אחשוורוש נטרד ביינו, קיבל עונש על ידי היין שלו, שהרי היין גרם לו להרוג את מי? את ושתי. ושתי הייתה אחת מהיפות שבעולם באמת. היא לא סתם, הייתה סתם אישה. לכן, בזה שהוא הרג אותה, הוא התחרט בסוף. הוא התחרט בסוף על מה שהוא הרג אותה. אז זה אומר, כלים מכלים שונים. למה הכלים האלו שונים מהכלים של בלשצר שהוא נענש עליהם? אומר, ין מלכות רב כיד המלך. העונש של אחשוורוש היה משהו שאתה יין כיד המלך, כמו היד שהיה לבלשצר שהעניש אותו, כאן אחשוורוש נטרד בינו. כן, זה ככה אומר רבי ישוע מבלז לבאר את הדברים. בסדר? עכשיו,
גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים. יש מחלוקת במפרשים, האם הנשים של עם ישראל, הבנות, הנשים, השתתפו במסיבות האלה או רק הגברים? אז בעל שך הקדוש אומר, גם ושתי המלכה, גם קראה לנשים של היהודים גם כדי להחתיר גם אותם. והרב מנות הלוי מדבר בזה, והרב אלקבץ, והוא אומר, בהתחלה הוא חושב לומר שגם הבנות היו שם, כי אם לא כן, למה הם היו בעונש? למה הנשים היו בעונש של להשמיד, להרוג ולאבד? אם תאמר שהם לא חטאו, היו צריכים להיות בחוץ. אבל לבסוף הוא אומר בשם הרב מערי בן ישועה, שמשתה ושתי לא היה לכל הנשים. אז הוא מסכם שהם לא השתתפו. כן? עכשיו, יש לנו במדרש שאחשוורוש עשה משתה לנשים, ובשתי עשתה משתה לגברים. התחלפו היוצרות. בזה נרמז בדברי הגמרא. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים, בית המלכות. שואלת הגמרא, בית הנשים מבעלה, מה זה בית המלכות? מתרצת הגמרא, שניהם לדבר העבירה התכוונו. מה זה אומר? שעשתה סעודה בית המלכות, לא בית הנשים, היא עשתה סעודה לגברים. אומרת הגמרא, והיינו דאמרי אינשה, אי הוא בקרה והיא תתה בבוצינה. אם הוא עוסק בזנות, אז גם אשתו אותו דבר. אז גם הוא היה כזה פרוץ, אז גם הוא עשה משתה לנשים והיא עשתה משתה לגברים. עשו נפרד. כן. וזה שואל הבן איש חי. שאלת. אומר המדרש, נכון, הרי אמרנו שכל העניין כאן שמה שהיה זה להחטיא את ישראל בעריות. אם תאמר שכל אחד עשו בנפרד, אז אם כן, איזה חטא בעריות היה? אומר הרב הבן איש חי, אומר, הם היו את השתייה מתחילים בנפרד, על טהרת הקודש. כל אחד באולם נפרד, בית נפרד, גברים לבד, נשים לבד. אומר, ושהם היו שיכורים, היו נפגשים יחד בחצר בית המלך. ושם היו חוטאים. וכל זה היה תרגיל כדי להחטיא אותם. אומר לך, הכל פה עם כשרות, הכל נפרד, לא מחיצה, אין כלום. וזהו, וככה זה החטיאו אותם. כן? עצה, כן. וזה... עד עכשיו יש תירוצים למה אין גאולה, שעבור כבר. וזה אומר... עד עכשיו יש תירוצים גאולה! יהיה, זכאי, יהיה. נאבי. מאוד מקווה. את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות. הגמרא אומרת, גמרא במסכת מגילה, רצונכם לראותה, אמרו לו אין. ובלבד שתהיה ערומה. והגמרא אומרת, בפשט הגמרא זה כיפשו אותו. יש בזה מחלוקות, כל דבר יש שיטות בה, כל דבר יש מהלכים ושיטות. אנחנו הולכים להסביר את המהלכים. פשט הדברים זה כיפשו אותו. וזה גם הגמרא דורשת בדף את ב', שהגמרא דורשת במידה שאדם מודד, מה מודדים לו? מלמד שהייתה ושתי הראשה, מביאה בנות ישראל ומפשיטן ערומות ועשתה בהם מלאכה בשבת. וגם התרגום שני אומר שלהביא את ושתי המלכה ארטילה, למה? בגלל שהייתה עובדת בנות ישראל ערומות ומנפצות צמר ופשטן ביום השבת. במפרשים אומרים, המהרש"א אומר, מה קשור לנפץ את הצמר והפשטן? אומר, כידוע שהניפוץ מצער גוף הערומים, כן? זה גורם גירוי, גירות כזה, נצער גדול, והייתה מתעללת בהם. לכן היא קיבלה עונש, מה העונש? שאמרו שתבוא בצורה כזאת. משמע שזה כפשוטו. וגם ממה שחזל אומרים שגדל הזנב, משמע כפשוטו. אבל המהר"ל מפראג אומר שזה לא יכול להיות. אומר הכוונה כאן לא יכול להיות כפשוטו. כי הגמרא אומרת שאחשוורוש היה מלך צנוע. מאיפה לומדים את זה? בערב היא באה ובבוקר היא שווה, אמר רבי יוחנן. בתוך גנותו של אותו רשע למדנו שבחו שלא היה משמש מיטתו ביום. אז היה בו מידת צניעות. אז איך יכול להיות שהוא כאן מבקש שהיא תבוא ערומה? זה לא שייך להגיד את זה, אומר המהר"ל. אומר המהר"ל,
מה הכוונה ערומה שתבוא בלי בגדי מלכות אלא בבגדי אזרח? אמרו לו, מה חוכמה? כל אישה תלביש אותה בגדי מלכות, היא תראה הכי יפה. מה החוכמה? אם אתה שואל מי הכי יפה, אתה צריך להביא אותה עכשיו בבגדים של אזרח פשוט. ולא יותר מזה. אבל מה? אמר ביקש לפחות אחשוורוש כתר מלכות בראשה. שיראו שהיא מלכה. מה, אני אביא אותה ככה בלי כלום, כאילו לא מלכה? זה בושה. אמר, אני מוכן שהיא תבוא בבגדי אזרח, שתבוא בבגדים רגילים, אבל מה? כתר מלכות בראשה. ולזה היא לא הסכימה לכך. זה פירוש נפלא של מהר"ל מפראג. מאוד מעניין. זה ככה הוא אומר. יש לזה סמך, יש להביא סמך לדברים שלו. זה חידוש מאוד גדול מה שהוא אומר, אבל יש בזה סברה, אבל זה חידוש גדול. יש להביא לזה סמך. הגמרא במסכת סוטה בדף ח' אומרת, שאדם שהוא ערום ויש לו תכשיטים זה ביזיון יותר גדול. הגמרא מדברת שם על הסוטה. הסוטה, האם היא הייתה באה בלי תכשיטים? הגמרא אומרת פשיטה. אם מנבלים אותה, פורעים את שערה וקוראים לה את הבגדים, מה אתה חושב שהיא תבוא את תכשיטים? אומרת הגמרא, אין. הייתי חושב למה שביזיון יותר גדול. למה? כי אמרין ששליח ארטלאי ומסיים מסנה, אם יש לך אדם ערום והולך עם נעליים. זה דבר של שתי הפכים, זה צחוק, זה בושה יותר גדולה. ערום שהולך בלי נעליים זה לא נורא, אבל ערום שהולך עם נעליים זה יותר נורא. אומר גם פה, מה ואמנה לומר שהיא תבוא ערומה עם כתר מלכות? הרי תכשיטים לאדם ערום זה שלילי. מה יפה בזה? לכן, אל כוכח לומר, כמו שאמרנו, שזה לא כפשוטו שערומה, אלא כמו שאומר המהר"ל, אלא בגדים של אזרח פשוט. רגע. אז אם ככה, מה הכוונה שהייתה משתעבדת בנות ישראל ערומות? הכוונה שהייתה משתעבדת בהם בבגדי חול בשבת. זה, יש לנו חיוב גמור ללבוש בגדי שבת, ולחייב יהודי ללבוש בגדי חול, זה צער גדול. עוד ראיתי, עוד יש לנו גמרא במסכת יומא, דף עין זין עמוד א', הגמרא אומרת, ערום, ערום ממש, אלא בגדים בלויים. אומר הרב הגדול, הרב צדקה חוצין, יש לו דרשות שנתפסו בספר נקיץ נרדמים. והוא אומר שלא הכוונה שבשתי תבוא ערומה לגמרי, זה לא נורמלי, אלא הכוונה שתבוא בבגדים חשופים, כמו שנוהגים היום. הוא אומר, וזה הגמרא אומרת, ערום, ערום ממש, זה בושה, זה ביזיון, אלא בגדים בלויים. בגדים בלויים, הכוונה ש... פרוץ מרובה על העומד. אז זה פירוש די שלישי בדבר הזה. יפה? מה אתה רצית? שכחת. מה העניין? אני מה אתה רוצה? קוראים לה לפני זה, קוראים לה לפני זה שתודה וזה, היא לא מוכנה להודות. אוקיי, בסוף אתה רואה שנקטע. יכון, יש עדים, היא לא איזה צדיקה. גם אם היא תצא נקייה, היא לא צדיקה, כי בעלה התרה בה בעדים. קנה לה בעדים ונסתרה. לא, לא צריך עדי איחוד, אלא מספיק עדים של כינוי. עדי כינוי. וגם אם היא נקייה, היא מקווה. לא, אין עדים על הסתירה, לא על האיסור יותר. יכול להיות שלא היה כלום, יכול להיות שהיא תאורה. אז לכן בודקים אותה, אבל היא לא איזה צדקנית. בכל מצב היא לא איזה מצב טוב. ונוסרו כל אנשים. כן, עוד ממשיכים. הלאה, ממשיכים. עוד אומרת הגמרא, כן, דף י"ב עמוד ב'. מכתי, אומרת הגמרא, מכתי, הרי... רק שאלה קטנה. מה אתה ממהר? לא, הרב אמר שהוא היה צדיק. מי היה צדיק? הרב אומר שהאחשוורוש היה צדוק, העניין הזה היה רק צנוע. צנוע. אבל הם עבדו אותו למה, ברוב שהלכו להביא אשתו, אתה אמרו, יאללה. נכון, מה הבעיה? כל הלילה הוא שאיבד אותם, מה הבעיה? ככה הבן איש חיים מביא.
אבל תשמע, בן אדם גוי רשע מושחת כזה ופרוץ כזה, כמו שרואים אחר כך, מה אתה אומר, אומר לי שהיה צנוע? מה זה הדברים האלה? הבן איש חי יש לו בזה ביור נפלא. בן איש חי אומר, הקדוש ברוך הוא מכין את הכל מראש. הקדוש ברוך הוא עשה לו את המידה הזאת שיהיה לו, כדי שיהיה לאסתר המלכה אפשרות. אומר שהרי אסתר, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, מעולם לא נגע באחשוורוש. אלא מה? הייתה מפרידה את החלק הרע שבה, זה לא בדיוק שד. הייתה מפרידה את החלק הרע שבה, ובורט אותו ושולחת את זה לאחשוורוש. אומר, ורק בלילה הייתה יכולה לעשות את זה. ביום, שאז יש כוחות התאומה יותר, ביום היא לא יכולה לעשות את זה. לכן, הקדוש ברוך הוא עשה את החסד, שהוא היה רק בלילה, ושזה נתנו לו את המידה הזאת. ועפי זה אומר בן איש חי, נפלא, אומר, מה שהזוהר אומר, זה רמוז בגמרא. אומר לכאורה, מה? אם אתה רואה את זה, בפשט לא רואים כלום. אומר לך, לא רק זה, אתה רואה את זה בגמרא. הגמרא אומרת, מלמד, שהייתה תובלת מחיקו של אחשוורוש, והולכת למרדכי. אומר הבן איש חי, תתאר לך, המלכה, כל לילה הולכת לבית של מישהו. מה זה פה, הפקרות? קבוע, כל לילה הולכת לבית של מישהו אחר. מי נתן את זה ואיך ייתכן דבר כזה? אומר, מכאן ראיה שהייתה לבבואה. ברגע שהייתה עושה כפילה, היה אסור שיהיו שתיים בארמון. אחת אצל אחשוורוש ואחת בחדר, אסתר נמצאת בחדר, לא יכול להיות. אז שהיא הייתה שולחת לו את הכפילה, אז היא הייתה עם שם קופצת למרדכי בלילה, ובבוקר חוזרת. ככה זה היה עובד. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לו טבע כזה שהכל יהיה רק בלילה ולא ביום. כן, הכל מלפלאות תמים דעים. גם אם משבחים גוי, זה לא משהו טמון פה. עוד אומרת הגמרא, בתאין המלכה ושתי יבבו, אומרת הגמרא, מיכדי פריצתה ביי, נכון? היא הייתה פרוצה שהרי עשתה משתה לגברים, אז מה, למה היא לא באה? לא היה לה בעיה עם זה. אמר רבי סבח חנינא, מלמד שפרחה בצרעת. ותנה, במתנית התנה, בגבריאל, ועשה לה זנב, כן? אומר, מאיפה לומדים מה קשר זנב? מה אתה רוצה? אומר, בתוספות הראש ובתוספות חכמי אנגליה מביאים בשם הירושלמי. כתוב, את אשר, זכר את משתי אשר עשת ואשר נגזר עליה. עליה מלשון עלייה. זה מראה על זנב. ככה אומר, זה הדרשה שדרשו בדבר הזה. עכשיו, יש רשב"א בחידושי אגדות אומר שזה לא זנב כפשוטו, אלא כל קצה חשוב, וזה נחשב ראש, כל קצה גרוע נקרא זנב. כמו שכתוב בפסוק, הוא יהיה לראש, והוא יהיה, כן? ויהיה לזנב. ואמרו, יהיה זנב לאריות, ואל תהיה ראש לשואלים. אומר גם פה, היה לה כמו יבלות אומר. כמין יבלות, כל הגוף שלה או צרת התמלה, או קצוות כאלה שמלא מלא יבלות, בצורה הכי מכוערת. וזה מה שאומר הרשב"א, זה הגמרא בירובין י"ח אומרת, ויבר נשן את הצלע, חד אמר זנב, מה הכוונה זנב? לא כפשוטו זנב ארוך, אלא קצה. זנב זה קצה. ככה זה פירוש של הרשב"א. בסדר? עוד יש לנו... במוצר המדרשים אומר, איך אחשוורוש הביא אותה בסוף? היא לא רצתה לבוא. אבל היות שהיה פקודת המלך, אומר המדרש, זה מצר המדרשים אייזנשטיין בעמוד 52, אומר, זה היה יום שבת היה. והכריח אותה אחשוורוש, מה זה לא רוצה? אין לא רוצה. הוא הביא אותה ערומה ושחט אותה לפני כולם. הייתה מיטה מיוחדת. הוא היה ממש שטוי לגמרי, לא תלו אותה או משהו, לא כתוב החרגו אותה. אומר מלמד שנשחטה ערומה לפני כולה. כן? זה מה הסיפור. כל זה בשביל זה. עוד. מה זה? כתוב שאחרי זה הוא דן אותה. כן. עוד יש בפירוש בספר שלל רב מביא בשם הקורבן נתנאל. רב ידידיה תיה וייל. אומר, למה לבעלי חיים יש זנב, לבני אדם אין זנב? אמרו חכמי הטבע שהזנב נברא כדי לחסות את מקום הערווה.
אדם שיש לו בגדים לא צריך זנב, אבל בעלי חיים שאין להם בגדים, לכן השם ברא להם זנב. וכאן אסתר ושתי, היות שהיא, היות שציוו עליה לבוא ערומה, לכן גדל הזנב לחסות עליה. כן? ככה מפרש. במנות הלוי אומר שהזנב לא היה מאחורה אלא מקדימה. ככה נברא לזנב. לפי מה שאמרנו זה מובן. כן? טוב. הלאה. יש, יש אומרים קרן, זה אין לנו שום פירוש כזה. כן. עוד יש לנו גמרא במסכת שבת דף עין זין עמוד ב', אומרת הגמרא, העיזים אין להם עלייה ורחלים יש להם עלייה. אומר למה? אומרת הגמרא, רחלים שאנחנו נהנים מהם ואנחנו מתכסים בצמר שלהם, לכן יש להם עלייה. עיזים שאנחנו לא נהנים מהצמר שלהם, נכון? עז, מה אתה יכול לעשות עם הזה? כלום, זה סתם קוצים, לא משתמשים בכלום, אין לנו הנאה מהם, אין להם עלייה. זה גמרא. אומר לכן, גם פה, היות שבשתי הייתה מנבצת פשטן עם בנות ישראל, אז מה? לימד אותה, מה היו מנבצים פשטן? אומר הנה, עיזים לא צריכים שיהיה להם עלייה, נכון? אז מה היא הייתה עושה? הייתה מנפצת פשטן, למד שלא צריך את הצמר מהעיזים. ולכן אין צורך בכיסוי ערווה, בגלל שבעיזים אין לנו שום טובת הנאה מהם. והיות שהיא הייתה מנפצת, לכן היה צריך לעשות, עשו לה זנב בשביל הדבר הזה. עכשיו יש לנו בספר יוסיפון, הוא היה תלמודי גדול, כמו שאומר עליו בספר הדורות. סדר הדורות משבח אותו מאוד. והוא אומר בפרק 85, למה וינגע השם את פרעה נגעים גדולים את פרעה? למה? על דבר שרה יש את אברהם. אומר מידה כנגד מידה. הוא רצה להפשיט את שרה, לכן הקדוש ברוך הוא הביא לו נגעים גדולים, כדי שהוא יצטרך להתפשט לפני הרופאים שלו. כן? מידה כנגד מידה לא באת לה. כן, לאותו דבר כמו שהיא עשתה לעם ישראל, ככה זה. עכשיו, בספר האמרי אמת מגור שואל, אין חדש תחת השמש, אז איך נעשה לזנב? אלא מה? לפי מה שאנחנו אומרים, ככה, יש לנו מדרש על האישה שנבראה, והיא האדם לנפש חיה, מלמד שעשה לה זנב כחיה, שהאישה נבראה בהתחלה עם זנב. וחזר ונטל ממנה מפני כבודה. בהתחלה שהאישה נבראה, היא נבראה עם זנב. אחר כך לקח לה את זה. וכאן שבשתי עברה על חוקי הצניעות, החזיר לה את הזנב מששת ימי בראשית, ואין חדש תחת השמש. ועוד, מה קשור צרעת? זה זנב, יש לנו הרבה דרשות. מה עם צרעת? הצרעת זה כפשוטו, כמו שכתוב במפרשים, שנגע. נגע זה אותיות ההפך מעונג. אז לכן היא פגעה בעונג שבת, לכן הפכו לה את המילים עונג לנגע, ולכן קיבלה צרעת. בהתחלה, כן, אחר כך הורידו לה את זה. גם לאדם הראשון גם היה זנב. הרי היא נבראה מהזנב שלו. מחלוקת רבו שמואל. צאלה, מחלוקת רבו שמואל, נו. גמרא בעירובין, דף צדיק ח', תקוף. מה? טוב. ותמיין המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. כן? טוב, כאן אגב מבינה, יש לו כאן דרשה חשובה מאוד, אומר, וגם בעריכות גדולה במלבים, שכאן היה כאן מחלוקת מי עיקר המלכות. האם ושתי עיקר המלכות או אחשוורוש? אחשוורוש אמר, אני הגבר פה ואני המלך, ואני פה העיקר, את צריכה לשמוע לי. והיא אומרת, לא, לא, אני המלכה ואחר כך אתה, כי הרי היא התחתנה עם שומר הסוסים. היא, כן, היא תאהבה, בוא התחתנה איתו, הוא היה אדם פשוט מאוד, שומר סוסים של בלשצר, והיא התחתנה איתו. אז היא אמרה לו, אני קודם כל מלכה, ואתה אחר כך נהיית המלך, אז אני העיקר פה. ולכן רואים את זה כסדר, הכל מסודר חוץ ממקרה אחד.
כשאתה מתחיל בהתחלה, אז הוא אומר, גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, כן? עכשיו להביא את ושתי המלכה. זה קודם ושתי, אחר כך מלכה. הוא צוחק עליה, אומר, אני העיקר. בתמאן, המלכה ושתי. היא אומרת לו, אני קודם מלכה ואחר כך ושתי. אל תהיה, אני כאן המחליטה, לא אתה, כן? לכן הוא אמר קודם כל ושתי המלכה, והיא אמרה המלכה ושתי. עכשיו שהחשברוש בסוף רוצה לשואל את היהודי דת ודין, כדת מה לעשות במלכה ושתי, פה החשברוש מתחנן שיצילו אותה, הוא ידע שהיא צודקת. המלכה ושתי, פתאום החשברוש בעצמו מודה, אומר, היא אומרת דברים נכונים, אבל היא ככה התחצפה פה, זה בעיה, אבל המלכה ושתי, כאן מודה החשברוש שהיא צודקת. אבל המן לא נתן לו, ולקח לו את החוק מהידיים, ואמר לו, לא על המלך לבדו, עוותה ושתי המלכה, החזיר את הגולם על יוצרו, אומר לו, אתה צודק, ולא עליך רק, על כולם, כן? עכשיו, עכשיו לכן אומר המלבים, הוא רצה להראות לכל העמים שהיא יפה. מה הקשר להראות לכולם שהיא יפה? אומר, אם אתה עיקר המלכות, בשביל מה התחתנת עם ושתי? אם ושתי המלכה ואתה באת, כמו שאומרים, נהיית המלך, זה לא שאלה למה התחתנת איתה. אבל אחרי שהוא מספר להם סיפורים שלא היו ולא נבראו, שהוא עיקר המלכות והוא היורש האמיתי, אמרו לו, אז מה זה השידוך הזה? אומר, בואו תראו למה יש שידוך, היא יפה, לכן התחתנתי איתה, אבל לא יותר מזה. בסדר? אומר עוד הרב מלבים, שלכן שלח להביא אותה ביד הסריסים. למה? לבזות אותה. לא שלח שרים מכובדים, הוא היה צריך לשלוח שרים מכובדים להביא אותה, הולכים להביא מלכה. לא מביאים אותה עם איזה סריסים, מביאים עם איזה שרים מכובדים, היה צריך לשלוח את המן להביא אותה, מישהו מכובד. הסריסים, הוא עשה את זה, כל זה כדי לבזות אותה ולהראות שכל המלוכה שלו ולא שלה. זה גם כן הפירוש של המלבים על אותו דרך של הגאון מווילנה. עכשיו, אז מה זה הפירוש בפסוק? גם ושתי המלכה עשתה ושתי נשים. למה כאן הקדים לי ושתי המלכה עשתה משתי נשים? זה צריך לומר שכמו שהגמרא אומרת, היות שהגמרא אומרת שהתכוונה לדבר עבירה והיא עשתה משתי לגברים, כמו שדיברנו, חז"ל אומרים, כל מי שמתעסק בדבר הערווה, מורידים אותו מגדולתו. מאיפה לומדים את זה? מהסיפור של פנחס, חמשת מלכי מדיין, את אבי ואת רקם ואת צור ואת חור. חמשת מלכי מדיין. וספרו, הרי הייתה שם זמרי, לקח את מי? את צור, כוסבי בצור. צור, ראש המלכים היה, אספו אותו, היה ראשון, ועשו אותו אחרון. למה? בגלל שהוא הפקיר את ביתו, הורידו אותו מגדולתו. אבל גוי לא חייב. בטח שכן, בטח שכן. הריון, היו, הרי כל המבול. בטח שחייבים בגילויות, שבע מצוות בני נוח. שבע מצוות בני נוח, זה הריון, מה יש לך? מה קרה? מה? כל המבול בא בשביל זה. גויה? נו, אבל הם מצווים על עריות, מצווים על עריות. אז מה, כן, לא אחרי, מה פתאום לפני? בסוף 40 שנה, ומה זה קשור? גויה גם אסור, כאילו, גילוי עריות אסור? אז גם פה, היות שבשתי המלכה התעסקה בעריות, לכן ביזו אותה על ההתחלה. כאן זה כבר, המגילה מבזה אותה, זה לא חשברוש ולא אף אחד אחר. אומר, בשתי המלכה, כי היא התעסקה בעריות. כן. אומר, ביום אל מלך החכמים יודע עתים, אומרת הגמרא, מנו יודע עתים, מי זה? הסנהדרין, רבנן. הסנהדרין היו שם במסיבה. וכמו שנראה לכמן, המסיבה הייתה, מתי? ביום הכיפורים. ושתי נהרגה ביום הכיפורים. אמרו, רבנן, איך היא נעביד? הם הבינו בדיוק את התסבוכת שהם נכנסו לפלונטר. מה נעשה? אם נגיד להרוג אותה, כמו שבאמת צריך לעשות, למחר יפסיק היין שלו, הוא יתפקח מיינו, ויבקש אותה מאיתנו. נגיד, תביאו לי אותה, נתתי לכם אותה, איפה היא? ויהרוג אותם, יהרוג את החכמים.
ואם לא, הוא עכשיו יהרוג אותם. מה, אתם מורדים במלכות? מה יעשה? אמרו לו, מיום שגלינו מארצנו, הסתלקה מאיתנו החוכמה, הגלות משקחת את האדם, את הלימוד, את החוכמה, וחכמי אדום הם כמו יין ששוקט על שמריו, לא גלו ממקום למקום, אז שהם ייעצו לך ויתנו לך עץ התורה, נכון? עכשיו, באמת ככה היה, התרגום שני אומר, וגם במדרש רבה אומר, שהשברוש התפקח מיינו והרג את כל השבעת הסריסים. הרג את כולם, אמר להם, מה, למה, לא ראיתם שאני שיקור? למה הרגתם אותה? הלך הרג אותם. מה? זה השאלה. נשאלת השאלה, איך המן שרד את, הרי ממוכן, הוא כאן היה, אידיוט קופץ בראש, אז אם כן, איך הוא שרד את זה והוא לא מת? זה עצמו, אומר המדרש, לא נתגדל המן אלא לרעתו. באמת המן היה צריך כבר למות אז, אבל היה לו נס כאן, כמו שאומרים, השאירו אותו, חבל שימות קטן. זה צריך למות גדול, חכה. נגדל אותו, שיעלה יעלה, ומאיגרא רמא, לבירא עמיקתא. כן, לכן מינה אותו לשר האוצר. כן. וזה, כן, זה כפשוטו. אבל המהר"ל מפראג יש לו שתי ביורים נפלאים, למה המן פה לא נהרג. אז הוא אומר, הוא שיחק את זה, הוא הסביר את זה, היות שהוא היה טיפש, אומר המהר"ל, אדם טיפש, מה ההבדל בין אדם פיקח לאדם טיפש? אדם פיקח, לא כל מה שעובר עליך בראש אתה מוציא מהפה. יודע לסנן את הדיבור, לא מוציא מהפה מה שלא צריך. ואדם טיפש לא עלינו, זה מה שיש לו בראש, יוצא בפה. כל הזמן מדבר, קשר לא קשר, מה עובר לו בראש מדבר. אומר המן, היות שהוא היה אידיוט, הוא מיד אמר את הנימוקים למה הוא רוצה להרוג את ושתי. וגם סידר את הכל. וכמה סיבות היה לו? ומה הוא אומר לו? ומלכותה ייתן לרעותה הטובה ממנה. אומר, מה חסר מלכות שיהיו למלך? מה יש? מה, רק אחת יש? נביא אחרות, מה הבעיה? ועוד, עוד אומר המהר"ל מפראג, שיצא דבר מלכות מלפניו. אומר המהר"ל, לא מכבודך המלך, הוא רצה שהמלך לא יעשה לחנינה. הוא לא רצה, הוא פחד שכאן יעשו חנינה, אחר כך ושתי תנקום באמן עכשיו, זה לא פשוט. הוא הכניס את עצמו למצב של סכנה, אמן. או שהוא מצליח להרוג את ושתי, ואם לא, אז היא תהרוג אותו בעוד מעט. זה עניין של ממש ככה, מי פה נשאר חי. אז אמן, הוא רצה שהחשברוש לא יתוותר ברגע האחרון. מה הוא עשה? אומר, יצא דבר מלכות מלפניו. ככה זה שיטה של המהר"ל. אומר המהר"ל, אחשוורוש, המן אמר לאחשוורוש, זה לא מכובד שאתה בעלה של ושתי, תדון אותה ותעניש אותה. זה לא מכובד, זה לא מקובל. נכון שאתה המלך יכול לדון כל אחד, אבל זה לא מקובל שאת האישה שלך אתה תדון ותשפוט, לכן יצא דבר מלכות מלפניו. צא מהסיפור, תן את זה לבגץ. אל תישאר, אל תהיה פה. ואז בבגץ, חבל על הזמן. שמה הוא סגור. בוודאי יארגו אותה, אין מה לעשות. ולכן הוא סידר את זה בצורה חכמה שהיא ודאי תמות, כן? אז יוצא לפי הפירוש הזה של המהר"ל, אומר המהר"ל, אמן הוא לא היה מהבגץ. אמן הוא היה יועץ להעביר את זה לבגץ. היה הרכב של שש שופטים, והם הרגו אותה וכולם מתו. הוא סך הכל נתן את העצה, הוא היה כמו, איך קוראים לו? יועץ המשפטי לממשלה. הוא אומר, תשמע, לא מתאים שאתה תדון בזה, תעביר את זה, זה מי שצריך לדון הבגץ. ובגץ גמרו עליה, והם גם מתו יחד איתה. אבל הוא סך הכל יועץ המשפטי, אז הוא לא יצא סיפור, סיפור נקי. ככה זה פירוש יפה מאוד של המהר"ל. כן. עכשיו, ועוד, על פי זה גם מובן מה שנאמר לקמן. שבסוף אמר חרבונה, גם חרבונה זכור לטוב, גם הנה העץ אשר הכין. אמר למרדכי, עומד בבית המן, אם אמרת לי שהרגו את חרבונה, איזה חרבונה פה הגיע? על כוכך לומר שהגיע חרבונה אחר. וזה, כי היה חייב להיות, אליהו הנביא התחפש למי שהוא חי, לא למי שהוא מת.
אם הרגו את חרבונה כבר מזמן, לפני 9 שנים, מה מדובר? מה פתאום הוא בא לפה מדמות חרבונה שהיה פעם? אלא חייבים לומר שהיה חרבונה חדש. ואליהו התחפש בחרבונה חדש. ככה צריך לומר לפי המדרש שהרג את חרבונה הנוכחי. כן? מצוין. ואומר ממוכן לפני המלך והשרים, אומרת הגמרא תנא ממוכן זה אמן, מכאן שהאדיוט קופץ בראש. מה הקשר? ואם ממוכן זה לא אמן, אז אין אדיוט קופץ בראש? רק בגלל שזה אמן, אז אני אומר שזה אדיוט קופץ בראש? אלא, אז יש בספר, שתי ספרים כיוונו לדבר אחד. יש ספר ליקוטי מערית, ויש ספר זיכרון משה, של הרב משה ממן. אחד אשכנזי, אחד ספרדי, כיוונו לאותו דבר. אומר שממוכן היה גדול שבשרים. כן? ולמה ספרו אותו בסוף? אני אגיד לך שבאמת הוא היה הכי גדול. ולמה ספרו אותו בסוף? כי הוא יעץ עיצה להביא את ושתי ובעניין של פריצות. אז לכן נענש, שמו אותו בסוף, כמו שאמרנו, על כוזבי בצור. אז לכן הוא נענש. לכן אומר לך לא. ממוכן זה אמן. לא ספרו אותו אחרון בגלל שהוא יעץ עיצה של פריצות ששמים אותו אחרון. אלא הוא עצמו היה קטן. כי ממה שכתוב אחר כך אחר, הדברים האלה גדל מלך אחשוורוש המן, אז המן היה קטן. אז הוא באמת היה קטן. אז איך ממוכן מדבר ראשון? תנא ממוכן זה המן. ואם זה המן, הוא באמת היה קטן. אז מכאן לאדיוט שקופץ בראש. אבל אם זה לא המן, אפילו שסופרים אותו אחרון, זה לא אומר שהוא הקטן. הוא באמת הגדול, רק בגלל שהוא יעץ להריות, שמו אותו אחרון. אז זהו, תנא ממוכן זה אמן, מכאן שאדיוט קופץ בראש. שר שלום מבז אומר שממוכן, איך כתוב פה, זה קריא וכתיב, מום כאן, כן? לרמוז שיש פה מום. מום כאן זה, מי זה המום הזה? זה המן. כן? ועוד חז"ל דורשים ממוכן מלשון מוכן לפורענות. אז תקרא לו מוכן. למה ממוכן? מוכן לפורענות, מוכן. אז מה זה ממוכן? ממוכן לרמוז ששתי פורענויות יש פה. מה שתי פורענויות? אומר, אחד שהוא הורג עכשיו את ושתי, ודבר שני שהוא עצמו יהיה תלוי מהסיפור הזה. מי תלה את המן? אסתר. אז מה שהוא הרג את ושתי, אז הוא גם הרג את עצמו. תפר תיק לעצמו. זה רק שאלה של זמן. אז זה ממוכן, שתי מוכנות לפורענות. איזה מוכן לפורענות? אחד הוא הורג את ושתי, והדבר השני שהוא עצמו גם כן. בערבית ממוכן, מה זה? מזומן, בערבית. מישהו יודע פה ערבית? נגמר הסיפורים פה. אז מה? טוב, מזומן. מזומן לפורענות, מזומן, כך? אתה אומר זה לא נכון? זה לא ממוכן? מה? טוב, הלאה. עוד, ממוכן הראשון כתוב בסדר, רק בפעם השנייה כתוב ממוכן מלשון מום כאן. אומר, כאן התחיל את הפורענות שלו, והיום הממוכן מום כאן, שינו את זה, שזה לא כתוב כפשוטו, לא על המלך לבדו ואת המשקיע המלכה, פה התחיל את הפורענות, כן? בספר מנות הלוי, אומר כמה זמן הייתה גדלותו של המן, אומר 70 יום בלבד, חידוש מעניין, זה פלא, אומר וקיים עלן שמום, יש הבדל במום קבוע למום עובר, איפה? בבהמות ששוחטים אותם, נכון? צריך שיהיה... יש מום קבוע ויש מום עובר, או בבכור. כמה זה מום עובר? 70 יום. לכן אומר, מום כאן, לרמוז למום שהוא היה יותר מ-70 יום, שזה מום קבוע, לא מום עובר. וכאן גימטריה 70. כפנו. כן? ממוכן, ממוכן. כאן זה 70, לרמוז שהיה לו מום קבוע, שזה יותר, זה 70. הרוקח אומר עוד, למה קוראים לו מום כאן? אומר, כי כן ציווה לו המלך, כן, גם כן גימטריה 70. אומר שזה פירוש, אומר המנות הלוי, שהפירוש הזה יותר יפה מהפירוש של הרוקח.
הפירוש שלו יותר יפה מזה. הפירוש הראשון שאמרנו, מום עובר מום קבוע. פירוש השני, ממוכן, כי כן ציווה לו המלך, אומר, זה הרוקח, אומר. אומר מנות הלוי, הפירוש שלי יותר יפה, כן? עכשיו, יש פה דבר פלא, חכם אחד אמר לי, דבר מעניין. אומר, הרי, כאן אתה אומר לי, שהכנה לפורענות, תספור 70 פסוקים מויומר מומחן הזה, איזה פסוק? אומר, הפסוק של המשתה הראשון, ולמחר אעשה כדבר המלך, להרוג את המן. כבר הריגה של המן במשתה הראשון, כבר דיברו על זה, כבר אסתר הכינה את התסריט, 70 פסוקים מפה בדיוק, זה נרמז מה-70 שדיברנו עליו. לא על המלך לבדו, עבד המשתי המלכה, אומר המהר"ל, כן, שכמו שאמרנו, שהוא היה משוגע, ומשוגע מגלה את כל השכל שלו. הוא מיד גילה 3 טעמים למה הוא רוצה להרוג את ושתי. למה? מובא במדרש ש3 סיבות למה המן רצה להרוג את ושתי. דבר ראשון, הוא היה שחצן בטבע שלו. הוא המן, נולד שחצן. ושתי קלטה את זה, והיא הייתה אוהבת להתעלל בו. כל בוקר היא הייתה סותרת לו על חיי. בוקר טוב, 2 סתירות לפני כולם. ככה. היא הייתה ככה אוהבת להתעלל בו, והוא חיכה לרגע להחזיר לה. וזה מיד הוא רומז ואומר את האמת. הוא לא יכול לספר, להסתיר דברים. כמו שאמרנו, אדיוט, שהוא היה אדיוט, ושוטר מגלה את מצפוניו. אז אומר, זה מה שהוא אומר, לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה. אתה יודע, כל בוקר שתי סתירות, זה לא רק עליך, גם עליי. ועוד, היא הזמינה את כל הנשים לסעודה, ורק את זרש היא לא הזמינה. זרש נשארה בבית. וזה מה שהוא אומר, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, רומז שאשתו בבית, אשתו לא מוזמנת לסעודות. בדבר שלישי, ומלכותה ייתן לראותה טובה ממנה. הביתה הייתה לו לאמן שרצה שתהיה מלכה, ולכן תפר את כל התיק הזה כדי שהוא יהיה מחותן של המלך. כן? בנה, כן, בנה הרבה, הרבה בונים. כן, קונים חליפות קוראים לזה, נכון? כן. שום טוב, כן, כן. בור קרה ויחפרהו, ויפול בשעה תפעל. אל תראה. קצת סבלנות, קצת, לא הרבה. כן, אל תדאג. כן, בשטן ריקד ביניהם והרג את ושתי. עכשיו אנחנו צריכים להבין לחקור את הנושא הזה. האם הריגת ושתי זה דבר חיובי או שלילי? האם השטן עושה את זה או גבריאל עושה את זה? מי הרג את ושתי? זה דבר חיובי שוושתי תמות או דבר שלילי? לכאורה זה דבר חיובי ביותר. הרי על ידי שוושתי מתה, על ידי זה בא אסתר ואחר כך היה גאולה גדולה. אז אם כן, להרוג את ושתי, וגם בפרט שהיא הייתה מרשעת וכזאת ייצור מיוחד. למה צריך השטן להרוג אותה? מלאך גבריאל צריך להרוג אותה. למה בא חז"ל, האם בא חז"ל ואומרים, בשטן וריקד ביניהם, כן? אלא יש כאן כמה תירוצים בדבר. אחד, יש בספר יפה ללב, יש לו ספר יפה תלמוד, על מסכת יבמות דף ט"ז, הוא מביא בשם הרב אזור אליהו, מי זה? שבט מוסר. הוא אומר בשם הרב המקובל הרב דוד ביליו, למה יש לנו 2 שינים בתפילין של ראש? אחד שין של צד ימין של 3 ראשים, ובצד שמאל של 4 ראשים. אומר, זה לרמוז לשתי שינים. זאת אומרת שיש שין, זה שטן של קדושה, ויש שטן של סתרא אחרא. אומר, וזה הפירוש בפסוק, יש שטן של קדושה. אומר, וזה הפירוש בפסוק, ויאמר השם אל השטן שאינו של הקדושה, יגער השם בך השטן של הקדושה. אז יש דבר כזה, שטן של קדושה. וגם פה, בשטן וריקד ביניהם, מי זה השטן של הקדושה? ואלה פלאות. אז זה כבר, כמו שאומרים, כאילו מעיקר הקושיה לא מתחילה. אבל המהר"ל מפראג יש לו יסוד גדול פה. המהר"ל מפראג אומר
שחזל אומרים, הוא מלאך המוות, הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. הוא המחתית את האדם, אחר כך הוא נהיה פרקליט עורך דין ותובע, ואחר כך הוא המבצע את העונש. כל התפקידים ביחד. ככה זה המן היה אותו דבר. הוא יעץ להחתיא את ישראל בסעודות, והוא הלך וכתרג עליהם ורצה להרוג אותם. הוא אותו אחד עושה את כל העוולות. שמה? ועכשיו, אז זה, עכשיו, השטן, מה העניין שלו? אומר המהר"ם לפרק דבר מעניין. יש גמרא מעניינת, גמרא אומרת, אם אדם, גמרא במסכת ברכות דף ה', לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. ניצחו מוטעבים לאו, יזכיר לו יום המיטה, ילמד תורה. לא, הגמרא אומרת, יקרא קריאת שמע, ילמד תורה, ואם לאו, יזכיר לו יום המיטה, שנאמר, ריגזו ואל תחטאו. אמרו בלבבכם, זה לימוד תורה, הדברים האלה על לבבך, על משכבכם, זה קריאת שמע של המיטה, ודומוס אלה יום המיטה. אומר המהר"ל, זה זוהר מפורש, ראיתי. זוהר שואל, מה אתה מפחיד את היצר הרע מיום המיטה? הרי זה המחלקה שלו, הוא המלאך המוות. אז אתה אומר לשטן, תיזהר, זכור את יום המוות. את מי הפחדת? את מלאך המוות הפחדת מיום המיטה? אומר הזוהר הקדוש שאין יצר הרע שולט על לב נשבר. היות שאדם שובר את עצמו, מה, נזכר ביום המיטה? אומר, אין יצר הרע. אומר המהר"ל, מה הסבר בזה? אומר המהר"ל, השטן, התפקיד שלו לדפוק את הבני אדם. זה לא משנה באיזה אופן ובאיזה צורה הוא דופק אותם, העיקר לדפוק אותם. וזה הפירוש. הוא בהתחלה מחתיא את הבן אדם, לעשות אותו דפוק, החתיא אותו. אחרי שהחתיא אותו, רוצה לדפוק אותו עוד הפעם, ואז מקטרג, ואחר כך הורג אותו. ברגע שהאדם מראה לו שהוא זוכר את יום המיטה, אז הוא מראה לו שהוא דפוק ועומד. הוא מרוויח מבסוט, אומר, זה מה שרציתי. הוא רוצה לדפוק את הבני אדם, הוא לא מעניין אותו יותר מדי. השטן הוא לא עושה חישובים, הוא אוהב כאילו תכליס, זה התפקיד שלו לדפוק אנשים, כן? זה ככה. ולכן ברגע שאומרים לו פה להרוג את ושתי, הוא אומר כן, אומר אבל יצמח מזה טוב, לא חושב, הוא אוהב לדפוק, לא משנה מה. כמו בן אדם, מזכיר לו יום המיטה, הולך, או יאללה, הרווח, דיר, הוא דפוק, הכל בסדר. אז הכל מסתדר. גם פה הסטן לך נהג את ושתי, כי יש פה אפשרות לדפוק מישהו, אם לא, הוא לא עושה חושב הרבה. כן. מה? מה? בן אדם עכשיו כל רגע צריך לצאת משמעתו ולמעלכם, אז הוא מנסה להחתיא אותו, שיהיה חור בבשם, עניינים, מה? כן, כמו נקרא המיטה, הדבר שבן אדם הולך למות, ופתאום יוצא מייפה של כל מיני... שם ישמור! מה? אני אומר דברים בשם אומרם, רבי יעקב אומר את זה. שמה? הסטן באחד מן הים, משחטו אותו. הוא גם. אז זה מזכירים לו במיטה שלו. טוב. ולמה הוא לא אמר לי? עוד אומר. הרבי, עכשיו, הרבי הגדול, הרבי רבי יונתן אייבשיץ, נו, אומר, תשמעו טוב. אומר ככה, יש לו חיבור גדול על מגילת אסתר. והוא אומר פה שהריגת ושתי הייתה ביום הכיפורים. הוא עושה לזה חישוב מדויק ביותר. למה? הרב מנות הלוי, הרב אלקבץ אומר שהמסיבות היו בחודשי הקיץ ולא בחודשי החורף. לכן זה היה בגינות, כן? ואיך החישוב? הוא, אחשוורוש, החשיב את עצמו למלך כשר, והיה מונה את מלכותו לפי מלכי ישראל מניסן ולא מתשרי. מלכי ישראל מונים מניסן, וכל אומות העולם מתשרי, הוא מנה מניסן. וזה מה שאומרים, כן? כי אין מה שהגמרא אומרת על דריווש שקדם לו, בדף בראש השנה, גם ג' הגמרא אומרת, דריווש מלך כשר היה, לפיכך מנו לו מניסן. דריווש היחיד שמנו לו מניסן, אז הוא החשיב את עצמו גם כן. ולכן הוא לבש בגדי כהן גדול, וגבה לבבו כדי להיות כמו מלכי ישראל.
ולכן נאמר ימים רבים. מה זה ימים רבים? זה ימי הקיץ שהם יותר ארוכים מהלילה. כן? ואומר, וזה היה מניסן התשרי. אומר, תהיה ותחשוב, 180 יום מראש חודש ניסן, אתה גומר אותם בגימל תשרי. ועוד למה? כי מיום א' בניסן התשרי, שישה חודשים. חודש אחד מלא, חודש אחד חסר. זה בדיוק יוצא לך, גימל תשרי. ובגימל תשרי הוא הוסיף עוד שבעת ימים לאנשי שושן הבירה, זה בדיוק היה יום הכיפורים. עכשיו, ולכן הגמרא דורשת את זה, 17 עיסים, מרס, מרסנם, כן? אומרת הגמרא שטר וחרפס, אומרת הגמרא, כל זה פסוקים האלה ללמד סנגוריה על ישראל. אמרו לו, מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, כלום שטר הקריבו פנים לפניך, מרס, כי כלום מרסו בדם לפניך. מתי ממרסים בדם? ביום הכיפורים. ערבב דם הפר בדם השעיר, הרובד הרביעי שבעזרה, ו... כל עבודת יום הכיפורים, היות שזה היה ביום הכיפורים, לכן כל עבודת יום הכיפורים מקטרגת עליהם. עכשיו, ביום הכיפורים עם ישראל לא הגיעו, אף אחד לא הגיע למסיבות. ולכן זה היה עת רצון שהיה אפשר ככה להרוג את ושתי, כן? כי תמיד נהנו מסעודתו של אותו רשע, אבל כאן כל ישראל הלכו ביום כיפור לבית הכנסת, אף אחד לא הגיע, לכן מתה ושתי, ביום הזה, והתחיל הרפואה לפני המכה, כמו שהגמרא אומרת, כן? לכן אתה אומר, חז"ל אומרים, ביום כיפור, גמרא במסכת יומא דף כף, שטן, הגמטריה שלו, כמה? 364, ללמדך שביום כיפור אין שטן, אין יצר הרע, נכון? בסדר? לכן ככה נהרגה ושתי. מצד שני הגמרא אומרת, בא שטן וקטרג ביניהם, הרג אותה. אז אתה רואה שכאילו יש. אז יש שתי הסתכלויות על העניין של הריגת ושתי. יש כלפי אומות העולם שזה חסרון, יש כלפי ישראל שזה מעלה. נכון? אז זה בא שטן וקטרג, זה מצד מאומות העולם. על עם ישראל אין שטן ביום הזה, הפוך זה היה לטובתם. בסדר? לכן זה היה דווקא ביום הכיפור. טוב, עוד אומר רבי שלמה קלוגר, למה לא הוזכר איך הורגים את ושתי? אמרנו ששחטו אותה, נכון? למה לא כתוב את זה? למה למן כתוב מאוד יפה, איך תלו אותו, וכאילו מסופר. וידוי הריגה, איך היה, מה היה, זה מאוד מעניין. למה על ושתי לא מספרים שום דבר, מה קרה עליי? פתאום נעלמת מהשטח. לא מדברים הרבה. למה? אומר, חז"ל אומרים, אדם שניצל בזכות עצמו, אז יכול לראות בפורענות. אדם שניצל בזכות אחרים, לא יכול לראות בפורענות. לכן לוט לא יכל להביט בפורענות. ואשתו שהסתכלה, נהייתה נציב מלח, מה שאין כן אברהם אבינו, יכל לראות בהפיכת סדום, כי לוט כל ההצלה שלו הייתה רק מה? בזכות מי? בזכות אברהם. ככה זה אומר זוהר הקדוש בפרשת ויקהל. אז אומר, לכן במפלת ושתי ישראל לא חזרו בתשובה ולא היו ראויים להצלה, לכן לא ראו במיטתה ולא מסופר על מיטתה. אבל אצל המן שישראל חזרו בתשובה והיו בשיא הצומות ותעניות, נכון? מתי היורצייט של המן? בהשבות המן במחורת הפסח, ככה יש סימן. הוא מת ביום טוב שני של גלויות, יום טוב שני של גלויות של פסח, נכון? תזיין, המן מת, תזיין בניסן, חול המועד. ולכן אומר, זה היה בשיא התעניות של עם ישראל. שלושה ימים, לילה ויום, זה בשיא התעניות והתשובה. לכן ראו במפלתו, לכן מספרים איך תלו אותו ואיך הרגו אותו. כן? זה הרב הגדול רב שלמה קלוגר. אומר, טוב, עוד יש לנו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו. כן? מה, אחשוורושי אמר לו שזה לא מקובל עליו שהמלך צריך להוציא חוק במדינה, שאם אישה מתחתנת עם איש, היא צריכה לדבר בלשון של האיש ולא בלשון של האישה. שתי שפות שונות, אומר, היא צריכה ללכת אליו והוא לא הוא אליה. הוא אומר, מה אתה מתערב בעניינים שכל אחד רוצה להסתדר בינו לבין עצמו, הוא רוצה ללכת לצד אשתו, שילך, מה אתה צריך להתערב? הוא הוציא כאן אגרות משונות, והגמרא אומרת, תלמלא אגרות ראשונות.
אומר רש"י שהוחזק בהם אחשוורוש לשוטה בעיני העולם. אומר, מה זה שטויות הוא מביא לנו, איזה מין מלך משוגע. לא נשתייר משונאים של ישראל שריד ופליט, כי אז שהיה הצעה איגרות השניות, היה הורג, היו שומעים והולכים והורגים את עם ישראל, עוד לא היו מחכים ליום המועד. אבל אחרי שהבינו שזה מלך משוגע, אז הבינו שזה, כמו שאומרים, העסק פה לא רציני בכלל. אם זה האיגרות השניות, אז מה יש לדבר? אז יוצא שהאיגרות הראשונות היו ישועה לעם ישראל. וזה שהגמרא אומרת, מה יהיה שדר לנו? כובש, אז הוא רוצה שידברו בלשון שלו. שהצרפתים כבשו עיירות מסוימות, במרוקו וכדומה, הכריחו אותם לדבר צרפתית. שהאנגלים כבשו את האזורים פה וגם בהודו וזה, חייבו את כולם לדבר אנגלית, נכון? ככה זה, עד היום זה מביע את חותמו ככה. כיבוש התבטא בלמידת שפה. כאן, עם ישראל היו צריכים להרוג את כל העמלקים, נכון? בפורים כמה העמלקים מתו? 75,000. איך ידעו מי העמלקים מי לא? לפי השפה. אומר, אבל אם כל אחד מדבר עכשיו פרסית כמו אחשוורוש, לא נדע מי מדובר. אז בא עכשיו אחשוורוש והחליט לו, כל אחד ידבר כלשון עמו. אין פרסית בכל המדינות, לא מדברים ככה. להחזיר את האותנטיות, להחזיר את מה שהיה. אז זה היה קל לעם ישראל לזהות מי עמלקים מי לא, כן? זה ככה מפרשים. טוב, ממשיכים, אומר, ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות. נשאלת השאלה, איפה המן, אידיוט קופץ בראש, למה הוא לא יעץ פה עצות, איפה הוא? אלא זה מה שבאמת חז"ל אומרים, שהמן רצה שיקחו את ביתו לאישה, לכן שלח אחרים שיגידו את זה, שלא ירגישו שהוא עומד מאחר איזה, כן? איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש יש ימיני. כמה דורות היה בן יאיר לשמעי ובן שמי לקיש? אז יש לנו 10 דורות, אומר פה במדרש. יש לנו בעיה להבין את זה, אבל זה משהו מעניין. אומר ככה, תשמעו איך זה עובד. בן יאיר בן שמעי, מי זה שמעי? שמעי בן גרה. שמעי בן גרה היה בזמן מי? שלמה המלך. פתאום דוד, כן, שלמה הרג אותו. פתאום עכשיו תמצא 7 דורות בבת אחת. בן בענה, בן מוצא, בן אלה, בן מפיבושת, בן יויונתן, בן שאול, בן קיש. כן? זה 10 דורות שיש לנו בדבר הזה. מה קורה פה? אז זה מעניין, שמעי, למה לאמר בן גרה? אולי זה שמעי אחר? לא, אומרים שזה אותו שמעי בן גרה. ככה מובא במפרשים. זה מאוד מעניין. אבל לפי זה יוצא שהם האריכו ימים הרבה. יש לנו גמרא במסכת מנחות שמרדכי יחפיר, מחלוקת רש"י ותוספות, מרדכי בלשן. מסכת מנחות דף ס"ד עמוד ב', אומרת הגמרא, היה אילם אחד שלא היה יודע לדבר. והיה אחד שהיה עילג, לא היו מבינים מה הוא רוצה, ומרדכי היה מבין מה הוא אומר, כן? אומר שמה, כן, רש"י, שהוא האריך ימים עד זמן החשמונאים. מרדכי היהודי האריך ימים עד זמן החשמונאים. כמה שנים זה? זה עוד לפחות 200 שנה, כן? 200 שנה ויותר הוא חי מאז. בין כמה הוא היה מרדכי באותו תקופה, תוסיף איזה עוד 200 שנה, כמו 300 שנה הוא חי. אותו דבר גם כן יוצא של יאיר גם חי כל כך הרבה. שהרי משלמה המלך שהרג את שמעי, נכון? עד פה שזה סוף הגלות, אז אתה אומר לי, בוא נראה את הדורות, בן יאיר, בן שמעי. אז אם יאיר חי, מי שמעי מבן גרה? עד עכשיו. כל כך הרבה זמן. יאיר העריך שזה 300 שנה, ומרדכי העריך איזה 300 שנה. ככה זה יוצא. עכשיו, אז אם כן, רואים מפה שמרדכי היה זרעו של שמעי. על פי זה מובן, מה שאומרים, דוד המלך, למה להרג את שמעי בן גרה? למה? מה אמר לו? היום יומת איש בישראל. מה רמז בזה? איש יהודי היה בשושן הבירה. ראה דוד המלך ברוח הקודש, שעתיד לצאת משמעי בן יאיר, שממנו יצא ממנו
מרדכי שיושיע את ישראל בפורים, שעליו נאמר איש יהודי בשנה הבירה, לכן אמר דוד נשבע ואמר היום יומת איש בישראל, אבל בכל זאת דאג להרוג אותו על ידי שלמה. אתה הורג אותו בסוף, אז מה נפקא מינה מתי? הוא אומר, כדי שיצא ממנו הנשמה הזאת של מרדכי, של יאיר, שעתידה להוליד את מרדכי. כן? עוד יש לנו פה... כן. עכשיו עוד אומר, מרדכי מייחסים אותו גם כן לקיש. שאול היה בן קיש, שאול בן קיש, השאיר חי את אגג מלך עמלק. מרדכי בא פה... בנכד שלו לתקן על החטא שלו על ידי זה שהוא הרג את המן, שהמן היה נולד מהייצור הזה מהגג שהשאיר אותו שאול לילה אחד, מזה הוא נולד, ולכן המן ו75,000 יהיו מזרע עמלק, בזה תיקן מרדכי את הפגם שעשה שאול, לכן מזכירים אותו דווקא בדבר הזה. שבר חזון עובדיה מעריך יפה ששמעי בן גרה זכה שיצאו ממנו שתי צדיקים מזרעו, מרדכי ואסתר. למה? בזכות אשתו. אשתו שברחו מפני אבשלום, היא החביאה את שתי אנשי דוד, שזה יהונתן ואחימעץ. היא השתמינה אותם והחביאה אותם. היא הסתכנה, בעלה היה מורד במלכות. שמעי בן גרה הלך עם אבשלום, נכון? הוא קילל אותו כללה נמרצת. מתי זה היה? כשדוד ברח מאבשלום, אז שמעי יצא נגד דוד. אשתו הייתה צדקת והייתה לטובה דוד. והיא החביאה בבית שלה את יונתן ואחימעץ. בזכות זה שהיא החביאה את יונתן ואחימעץ, זכתה לשתי נכדים צדיקים שיצאו ממנה, שזה מרדכי ואסתר. כן? וסיכום חז"ל דורשים, בן שמעי, בן ששמע אל תפילתו, בן קיש שהקיש על שערי רחמים, ופתחו לו. לכאורה, קודם כל מקישים ואחר כך שומעים, אז למה אמר לי קודם כל שמעי ואחר כך קיש? אז זה רבי חיים אבולעפיה דורש בספר מקראי קודש, סבא מביא את זה במאור ישראל דרושים. אומרת הגמרא בתענית דף כ"ה, שמואל הקטן גזר תעניות וירדו להם גשמים קודם נצח המה, אמרו מחר תענית גשמים, ועל הבוקר לפני הנץ גשם סוחף. כסבורים העם לומר שבחו של ציבור הוא, איזה יופי, הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, נתן מראש, הכל בסדר. אמר להם, אמשול לכם משל למה הדבר דומה, עבד שמבקש פרס מרבו, אמר להם, תנו לו ולא ישמע את קולו. לא רוצה לשמוע את התפילה שלהם, זה חיסרון גדול. לשנה אחרת, גזר שמואל הקטן תענית, וירדו להם גשמים מתי? אחר שקיעת ההמה. עכשיו היו מבסוטים, עכשיו מה הוא יגיד? שנה שעברה היה לפני עמוד השחר, ועמוד השחר אמר לא, עכשיו נתן לנו להתפלל, הגיע השקיעה, הנה גשם. עכשיו כסבורים העם לומר שבחו של ציבור הוא, אמר להם שמואל, לא, לא שבחו של ציבור, משל למה הדבר דומה? לעבד שבא לבקש פרס מרבו, אמר להם ממתינו לו עד שיתמקמק ויצטער, ואחר כך תנו לו, זה גם חסרון, אלא איך שבחו של ציבור? אמר להם, השילח ציבור אומר, משיב הרוח ומשיב הרוח. הוא מורד הגשם וירדו גשמי ברכה. זה גברי הגמרא. זה גם פה אומר, בן שמעי ששמע אל תפילתו. לא תגיד שהוא לא רצה לשמוע אותם, נתן להם ישועה לפני זה. לא, שמע את התפילה. אומר, ומה, כמה תפילה עשו? אומר, בן קיש, רק כי קישו כבר נתן להם. זה מסופר על הבעל שם טוב הקדוש, שפעם אחת הוא היה צריך כסף לפדיון שבועי. אבל הוא אמר, אני מספיק להשתדלות קטנה, מה עשה? היה עשיר שהיה לו כסף, הלך, דפק לו בדלת והלך. לא דיבר איתו, לא ביקש ממנו, לא כלום. הוא אומר, דפק בדלת, אומר, מקיש מספיק, לא צריך לדבר. וככה הוא כבר רץ אחריו, מה אתה צריך, כן? וזה מה שאומר, תרם יקראו, אני אענה, כן? לכאורה זה סותר לגמרא הקודמת. מה אמרנו? שאם אדם לא יתפלל זה חסרון. אלא טרם יקראו, הכוונה קריאה וצעקה גדולה, אני אענה. רק יבקשו בפה, בלי לצעוק, בלי לקרוא, אני כבר אענה. לא צריך בדיבור בעלמא. וזה אומר את הגמרא בפסחים דף קוף י"ח דרש רבא, מאי דכתיב, אהבתי אתכם, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, מתי אני אהובה לפניך?
בזמן שתשמע כל תחנוני, ולא יאמרו לו, תנו לו, ולא ישמע כל תחנוני. אל תתפלל בכלל, אני כאן נלמד שאדם חייב להתפלל. הרבה אנשים בכלל לא מתפללים, רוצים רוצים, ברור, ב-18 אין לו זמן להתפלל, לא מזכיר שום בקשה, תבקש, תקבל. אלא אדם צריך תמיד להתפלל ולבקש מבורא עולם, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לו, כן. בסדר, רבי חנן, שיהיה פורים שמח, כל השנים רבות, נעימות וטובות. השם יעשה לנו ניסים ונפלאות. בימים ההם בזמן הזה. בחנן הקשה אומר, הקדוש ברוך הוא, מזכות את ישראל. פרח לבעלין תותו שמה וצמן, צדקו יגדיל תורה ויעדיר. אמן. אמן. אמן.
בכל יום אברכן קבע ללה שמחה לעולם ועד גדול אדוני ומולל מאוד ולגדולתו נחקר דור לא דור שמוע עשר ובודך ידעו עדה על כבודו דרך ודברם פלאותיך